שכבר כמה חודשים לא הייתה בקשר עם הלקוחות שלה. עכשיו, עצם זה שאנחנו פחות בתקשורת עם הלקוחות, אנחנו בהכרח נקבל פחות עסקאות. אחד החוקים, נקרא לזה ככה, זה שככל שאתה מתקשר או מתקשר יותר נכון, יותר עם הלקוחות שלך, ככה אתה תקבל דברים בחזרה, ככה אתה תקבל מה שנקרא כסף פנימה, ככה אתה תקבל את הפניות חזרה פנימה. ככל שמתקשרים יותר, עושים כסף יותר, אין מה לעשות. זה חוק שחייב ליישם אותו. עכשיו, כשאנחנו לא מתקשרים ובתקופה כזאת, שבואו, זו תקופה לא קלה ותקופה מאתגרת לכולם, אנחנו מה שנקרא בזמן מלחמה, לא יודעים מה שנקרא מה יוליד יום ומה יצוץ מחר, והרבה מאוד בעלי עסקים בדיוק כמוה נכנסים להגנה במקום להיות בהתקפה. אחד העצות שנתתי לה ליישם זה פשוט לשלוח הודעות ללקוחות שלה, אבל הדבר הכי בסיסי, לא מבצעים, לא הטבות, לא שום דבר, אלא פשוט הודעה, שמרית, מה שלומך, איך את בימים אלו? מתגעגעת, חיבוק גדול, לב. זה הכל. לא רק שהיא עשתה כסף באותו יום, אלא אנשים מאוד מאוד העריכו אותה על זה שהיא באמת מתעניינת בהם. עכשיו, זה נכון שבסוף של הסוף של הסוף זו פעולה שיווקית מה שעשינו. זה נכון שהמטרה היא לעשות כסף בסופו של דבר, כי מה לעשות, אנחנו עסקים. אבל אתם תעשו הכי הרבה כסף כשאתם תעשו את זה מהלב. כשאתם תבינו, בוא נכון, אני צריכה או אני צריך לתקשר עם הלקוחות שלי, אבל אני באמת אעשה את זה מהלב. אני באמת אעשה את זה באופן אותנטי. באמת אכפת לי מהלקוחות שלי. אני באמת מתעניין בשלומם. כי כשזה לא אמיתי, מרגישים את זה. מרגישים כשזה רובוטי. אבל אם אתם תעשו את הדברים בצורה אמיתית, נכונה, כנה, אותנטית, בידיעה שאתם צריכים לתקשר עם הצד השני, כי רק ככה עושים כסף, אבל אתם באמת תעשו את זה מכל הלב, ככה אתם תעשו הכי הרבה כסף. זה לא הזמן להפסיק לתקשר עם הלקוחות שלכם. זה לא הזמן להגיד, טוב, מלחמה עכשיו אני ארד להגנה. זה לא הזמן להפחית בפעילות שלכם. זה לא הזמן להיכנס לדיכאון. זה לא הזמן להיות מתחת לשמיכה ולהגיד כמה לא טוב לי וכמה ההכנסות שלי ירדו. זה לא הזמן. הזמן זה לעלות להתקפה, הזמן זה לתקשר יותר, הזמן זה להתעניין בלקוחות שלכם, הזמן זה פשוט לפעול. לכו תפעלו, כאן אריה טוקר מחברת סקסס. אם אתם רוצים טיפים נוספים ואתם אוהבים את התוכן, פשוט תעקבו. אוהב אתכם. ביי ביי.